מתווכחים איתי, אני אומר להם, נברו זה שחקן NBA לגיטימי, מה שהוא עשה אתמול במחצית ראשונה. קלה שלשות. כבר הזכרת את בית מספר 1, בוא נעשה קפיצה לבית מספר 3, בזמן שפניני קולע את השלושה הזאת, אז יוון הוא כל הגרופ שלהם, את כל החציון הזה שלהם, להיות לסיים מקום ראשון. אליהו עם המוב היפה הזה. קצר. היריבה הראשונה של מכבי ביורוליג, מילאנו. קדימה היה שיבק טוען. גלינרי מטביע. אנחנו 2 דקות לסיום הרבע. אליהו. אלפרין. חסימה של אליהו. עכשיו נכנס לצבע, מקבל את זה. מהלך מצוין בין יותם וליאור. ניסים. בורשטיין. גרין. עלה. מקל עוד 3 שניות, עושה את הכניסה, מוריד לקדיר, התקפה יפה עם הרבה סבלנות. בורשטיין לקח את זה טוב. קדיר. ניסים ל3 נקודות, קולע, יפה. בראבו. גלינרי מחטיא. קדיר, יפה. יופי של כדור של טל בורשטיין, תשמע. בלינלי. סטינצ'ריני ל3 נקודות. ניסים חוטף. אליהו, תן למקל. עד הסוף אליהו. זה הכל, מקודם הוא נתן, אנשים לא ניצלו את זה. בלינלי מכניס, אליהו התערב, עוד 3 שניות. את הכדור. וניסים מסיים את המחצית הראשונה, בראבו. אליהו. אין הרבה זמן. 5 לזרוק. אליהו קולע. אליהו. יאללה, למה קדיר ישר לא זרק? גם טוב. יופי של הקה. איזה יופי. בלו! יפה, יפה. איזו שמחה. לא יכול לעשות לו הנחות. בהרכב גבוה, הרכב קצת... מנצ'ינלי מוריד 10. היא מהכיוונו של... הנה, מנצ'ינלי. מנצ'ינלי עד הסוף. האיטלקים במרחק סל אחד. גלינרי. יד על הפנים. גלינרי זורק. וקולע 3 נקודות. ניני. בפנים. מצוין, קולע פעמיים. 3 הפרש. עליו הפאול, על צ'ינצ'ריני. נו, קדימה עבירה, למה מחכים? ברניאני, לוקח שלשה, ברניאני משווה! איפה העבירה? איפה העבירה? איזו טיפשות! זה כל כך מרגיז, למה לא הייתה עבירה? שוויון 84, אלפרין! זה הולך לא רע, לא, הערכה, למה לא הייתה עבירה? בלו! או! סינוסה, מקל. בלו צריך להיזהר שם מחטיפה. מנצ'ינלי מעלה את איטליה. ניני רואה את השעון, עוד 5. ניני לוקח זריקה וקולע 3 נקודות לא פניני. עוד 8 לזרוק, גלינרי. גרין מולו, גלינרי זורק. מחטיא, כדור של... אוי, ברניאני שם, ברניאני, מה זה צעדים? צעדים, הכדור הזה לא נכנס, גרין. ואנחנו הולכים לעוד הערכה, יש פאול! יש פאול! יש פאול! גרין ילך לזרוק, נכון? ראשון לגרין, גרין! אוי! השופט אמר, 2.1, נכון? ועכשיו גם מנסים לסדר את התוצאה. קדימה, גרין. כדור שני לגרין! בפנים! גרין קולע את זה, ועכשיו זריקה משלושת עברי מגרש! הכדור הזה בחוץ! וניצחנו! ניצחנו את איטליה אחרי הערכה באחד המשחקים הכי דרמטיים. יופי! 96-95, על הלוח ניצחנו 96-0, על הלוח.